מתכבד ומתרגש להציג לראשונה דגם של שייפר שבעיניי אחד מהחמישה הכי חשובים באבולוציית ההיי פרפורמנס הרדיקלית. לא מדבר על כל השייפרים בעולם, של פישים והכל, ברמת היי פרפורמנס רדיקלית. אני מדבר על שייפר שנקרא מוריס קול. ולמה אני אומר שהוא חשוב? הוא עושה הרבה דברים קיצוניים בתחום, ולא סתם, ולא פעם אחת, הגיעו אליו גדולי הגולשים שאנחנו מכירים וגדלנו עליהם, טום קארן, אוקי, קלי סלייטר וטאז' כדי שיעשה להם את הגלשן הזה, שינצח להם את התחרות. שייפר היה ידוע בקיצוניות הניסיונית שלו, היה מנסה עומקים של קונקייבים, דקויות חדשות, רוקרים חדשים שאף פעם לא ניסו, חומרים חדשים, מדבר על אפוקסי בסוף שנות ה-70. והנה עוד גלשן שבגללו, אחת הסיבות בעצם שרציתי להביא לארץ ולעבוד עם השייפר הזה, זה השורט, הוא קורא לו מטרו טיטי פיש, אבל זה השורטבורד הכי קיצוני שאני ראיתי מימיי. ולמה הכי קיצוני? הרוקר שלו קיצוני, הקונקייב שלו הכי קיצוני שראיתי, והטייל שלו דק בצורה מלחיצה. אז בואו נסתכל על כל הפיצ'רים של הגלשן הזה ונבין למה אני קורא לו שורטבורד ומוריס קורא לו טיטי פיש, אבל זה גלשן שמוגדר בין, בוא נגיד בארץ, בין חצי למטר וחצי. אז קודם כל, נלך לרוקר של הגלשן. שימו לב שיש כאן רוקר שהוא יחסית יותר נכון לשורטבורדים, אמנם הוא קצת יותר מעודן, אבל השילוב בין הרוקר תחתית וריילים שלו מייצר כאן תחושה של שורטבורד אמיתי. הגלשן הזה הוא 5-10 ב-27 ליטר, והוא לוקח ממדים של שורטבורדים קצת יותר רחבים, אבל הוא מייצר תחושה במים של גלשן שצריך המון המון מים, המון המון דרייב, מהירות מאוד גבוהה, וזה בעיקר בגלל התחתית שלו. לגלשן יש כאן משהו סופר מוקצן. הקונקייב מתחיל אפילו ממש מהקצה קצה של החרטום שהולך ומעמיק ומעמיק ומעמיק. הוא מגיע לעומק שאני לא ראיתי באף גלשן מימיי. יש לו אמנם איזה דאבל קטן כאן, אבל העומק של הסינגל הוא כל כך דומיננטי שהוא פשוט, הוא משהו אחר, וכנראה שהוא מגיע למהירויות אחרות על הגל ובמעבר בין סקשנים, וזה כל זה כשיש קיר כמובן. הוא עדיין בסופר עומק כאן, וכאן הוא מסתיים באיזה וי סטנדרטי ממש בקצה הטייל, וזה מצריך פוקט, גל עגול עם דחיפה, וברגע שהגלשן הזה ייכנס לפוקט עם המבנה הנכון שאנחנו מדברים עליו, תיווצר כאן תופעה שונה לחלוטין. החדות של הרייל, העומק של הקונקייב, הטייל הדק הזה, מייצר פרפורמנס כנראה מקסימלי ודרייב. כשתקבלו את המהירות והדרייב מהגל, התופעה שתקרה עם הגלשן הזה היא פשוט הידבקות לגל ויניקה של המים בצורה אחרת, ואת זה הרגשתי בכמה סשנים שהיו לי עליו. דבר נוסף שלא ציינתי זה הריילים שלו, הסטנדרטים. כל עבודת הרייל שלו היא חדה מהטייל עד לקראת החרטום, מה שבדרך כלל החדות של הרייל מסתיימת כאן. הוא קורא לזה hard edge rail all the way, כדי לתת את המקסימום אחיזה בכל רגע אפשרי. זה אומר שהשילוב של הרייל החד והתחתית הזאת, רוב הזמן הגלשן באוויר. אז תדמיינו מה זה אמור לעשות כשיש לכם קצת גלשן על המים. דבר האחרון זה הטייל הסופר דק הזה, שבעצם אמור בהתנדנדות על הגל לייצר משחק של רוקר מהחרטום עד הטייל עם הרבה עבודה. הגלשן הזה מסתובב ומקנה לגולש ביטחון בבטם טרן וביציאה לסיבוב, בחלק הקריטי של הגל, בצורה אחרת, מוקצנת. ומי שמחפש את התחושה הזאת, תחושה חדשה, התנסות עם דברים חדשים שעובדים במים, מוזמן לנסות את הדגם הזה שנקרא מטרו. אני בעצמי עדיין לומד אותו, ואני מתרגש לקראת הסשן הבא, אבל כבר קיבלתי חוויות שלא יהיו לי עם גלשנים אחרים, ובסופו של דבר אנחנו משתפרים, לומדים, ומשייפר בעל ניסיון כזה אדיר, שהיה גם מתחרה דומיננטי בשנות ה-70,
יש המון מה ללמוד, וזה כבוד גדול לקליניקה לעבוד עם כזה שייפר. מקווה שהוא יגיע יום אחד גם לארץ, נלמד ממנו הרבה. מטרו טיטי פיש.